היי, כמה פעמים יצא לכם שרציתם לעשות עבודה בוורד ולמספר את הדפים רק מהדף השלישי, כי את דף השער לא ממספרים, את תוכן העניינים לא ממספרים, אנחנו רוצים למספר מהדף השלישי ורוב הזמן אין לנו באמת מושג איך עושים את זה. אז בואו נלמד. פה יש לנו דפים שמייצגים עבודה. אני רוצה להתחיל למספר רק מפה מעמוד המבוא. אני הולכת לפריסת עמוד, מעברים, וכאן למעברי מקטע אני אומרת לו העמוד הבא. זאת אומרת אני רוצה ליצור פה מקטע אחר, מקטע שיש עליו התייחסות אחרת. אחרי שיצרתי את המקטע אני הולכת לתחתית הדף, עכבר ימני, ארוך כותרת תחתונה, אפשר גם להגיע לזה בשני קליקים בחלק התחתון של הדף. אני כבר יכולה לראות פה שבדף הקודם הייתי במקטע 1 ופה אני במקטע מספר 2. מימין כתוב לי זהה לקודם, אני הולכת פה למעלה, כתוב לי קשר לקודם, אני מנתקת את הקישור לדף הקודם. אני בעצם אומרת לו בזה שאני רוצה שהמקטע הזה יעבוד באופן עצמאי. הכותרת התחתונה תעבוד באופן עצמאי ביחס לדף הקודם. וכל מה שנשאר לי זה להגדיר את מספרי העמודים. אני הולכת להוספה, מספר עמוד. אני נכנסת קודם לעיצוב מספרי עמודים. מספור עמודים, אני אומרת לו התחל ואני רוצה להתחיל פה ממספר 1, אני רוצה שזה יהיה מספר 1, אם אני ארצה שזה יהיה מספר 3, זה גם אפשרות, אני פשוט אגיד לו שיתחיל מ3. כרגע אני רוצה להתחיל מ1, אישור, ואז אני בוחרת את המיקום שאני רוצה שיהיו בו עמודים, למשל בתחתית העמוד, באמצע למשל. נוצר לי כאן מספר של עמוד, כדי לחזור לדף עצמו, כי כרגע אני נמצאת בכותרות, אני פשוט עומדת פה באמצע ועושה שני קליקים, ואני יכולה לראות שבאמת בשני הדפים הראשונים אין לי מספרי עמודים, ואני אגדיל את זה טיפה. במבוא יש לי מספר, ובפרק א' ממשיך, בעצם שאר העבודה ממשיכה את המספור שהתחיל במקטע מספר 2. אז למדנו שכמו כל דבר בחיים, ברגע שיודעים את השיטה, הדברים נורא פשוטים. אז בואו תנסו, אני בטוחה שתצליחו. ואם אתם מכירים עוד סטודנטים או תלמידים שצריכים את המידע הזה, שתפו אותם. אז להתראות.